איך הייתי בתור ילד? אוהב לדבר הרבה. בתור ילד איך הייתי? שובב ומצחיק. וואי, הייתי ילד בעייתי. את הליצן של הכיתה הזאת. הייתי ילד די שובב. הייתי ילד שפעם גנבנו קלמנטינות, ושאכלנו אותם. חזרנו לגנוב עוד. לא זוכר כבר, האמתי. הייתי מסומם לגמרי, סתם. כל מה שמתחיל אצלנו בבדיחה זה חוויה. השמות הבאים עם לעלות לאוטובוסים: שלומי צלמוני, יורם טרבלוס, מנצור ואיגר. יהולה! MC מנצור ואדם בשבילך, ואנחנו לא עולים לאוטובוס. לוק אין ליסטן למילים, יהולה! MC מנצור ואגב? אז ככה, הכל התחיל בפרודיה על השיר אימא של אמינם. לקחנו איזה זמר מזרחי שקוראים לו מנצור. מנצור זה דבר שכאילו שם מצחיק אותי. מנצור הוא מנצור, אני אגב, אני עוזר למנצור להצליח. לקחנו את השיר, עיבדנו אותו. וואלה, אמרתי לו, זה דבר מדהים. אתה טוב. הניסיון הזה לנסות לשלב בין MC מנצור ואגב לבין סטנדר, ולקרוא לזה בכותרת אחת סטנדר. סמך. תת. נון דלת. נון דלת. ריש א' ריש א' פי. כל הפרויקט הזה עובד ביחד. זה מין גלגל כזה שונה. שינו. יותר מבגל בגל. חלוץ מרכזי, כל חרוץ. בוא ללרגל. תחו את הפה, משתים בקשר על הסגל. אני אבד את השיר. איזה שהוא יפה. אני חושב שסטנדאפ ו-MC מנצור זה שילוב של שחר חסון. רק אישה אתה יכול לראות את השבת בתוך האוטו של עצמה עם הזעקה עובדת. סטנדאפ זה דבר שאתה... סטנדאפ זה חיים. היום אתה קם בבוקר, אתה מחפש חנייה, אתה כותב על זה קטע. כי זה יצחיק אותך ש... אתה לא עושה את זה קטע. 8 הרוגים, 7 פלוני, 9 קל, ואז מתחיל להמציא. ו6 פצועי הלם. מה זה פצוע הלם? תמיד רציתי לעשות סטנדאפ. סימן שאלה? בהתחלה חשבתי שזה להיות שחקן, אבל אחרי שהתבגרתי, הבנתי שזה לא מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה להצחיק. לא ידעתי מה זה סטנדאפ, ואמרתי, בוא'נה, יש כזה דבר? עשיתי סטנדאפ. גם כשלא הייתי סטנדאפיסט, עשיתי סטנדאפ. הצחקתי אנשים בכל מיני הזדמנויות. ואז הגעתי לסטנדאפ, לקאמת, בימי שביום שני. הערב חובבים. שחר היה יושב במשך חצי שנה, פה, בשולחן כזה. עם כוס נס קפה והסתכל על הופעות. יושב בקאמל ולא מופיע, רק מסתכל. עליתי לבמה, היה על הפנים. הוא לא היה טוב בחודשים הראשונים, היה ממש מתעסק על הבמה ברמות מטורפות. הדבר שאני הכי מושפע ממנו, באמת, שאני מחפש להיות מושפע ממנו יותר מכל, זה... אבל הכי הרבה להיות מושפע ממנו. להיות ממש ממש מושפע, כאילו להיות מוצף השפעה. זה נגנח את האף לכבוד זה. זה... נינת טייב. ים של דמעות בשבילה. מה שהשפיע לי בעיקר זה הכדורים שהביאו, שלקחתי. זה מה היחיד שהשפיע עליי. אני מטופל זה פסיכיאטר. באמת. מביא לי כדורים, אבל לא לוקח אותם. באמת. זה מסביר התנהגות. זה מה שקורה שסטנדאפיסט... אני חושב שהדבר שאני הכי מצטער עליו זה שאני הכרתי את יוסי טרבלוס. לגבי יוסי טרבלוס, אהבתי את הקטע החדש שלך. מכירים את השיר של הבעיה? מכירים את השיר של הבעיה? יש להם שיר אחד, 20 שנה, ילדים לשמחה, כן? עכשיו, הפסמון אומר כזה, ילדים לשמחה, ילדים זה בחן, נה, זה כתוב בתורה ואולי בגמרא. אולי בגמרא, הבן זונה שלך שיר אחד, אתה יכול לסגור את הפינה הזאת עד הסוף? מה, אתה שולח אותי לשיעור תושב"ע עכשיו? מה קרה? קטע גדול. אהבתי את זה, אני אעשה את זה בהופעה שלי. מכירים את האלה שאחרי שהם לוקחים שלוק, הם לוחשים משהו? כזה... זה טוב, זה טוב. אם היית חיה, איזה חיה היית? נחליאלי. כי אי אפשר לתפוס אותי אף פעם. זאב בודד, ששורד. הייתי כלב, חתול ונמלה. נאמן, מפונק וחרוץ. דולפין. סופרים, הזרם, חיה חופשית, אינטליגנטית. לא, זה דווקא לא קשור אליי. אוהב. אוהב, מצחיק. אותי. סבתא. אנשים טובים.
שונא. אותי. שקרנים. סבתא. שונא שונאים. מילה אהובה. אמת. סטנדאפ. קבנוס. מרמור. מילה שנואה. סירנה. שקר. שקר. טיפש. כללה אהובה. בן זונה. מניאק. בן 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 אלף זונות כוס עמק ארס. סעמק. כשתגיע למעלה, מה המילה הראשונה שתרצה שאלוהים יגיד לך? סחטן. חיכיתי לך. הלאה. כל הכבוד שרדפת אחרי מה שרצית. אין סימן סור ואגב, לא עושים חשבון לאף בוחרים, למה זה קולנוע איכותי? זה טרנטינו, כפר, הזוזות, בלגן, אינטריסט, המשגע, פריים סאז, רואים חצי כתף, זה קולנוע.